איתה. וואי, זה עייף אני. אצל חבר, למה, מה קרה? כלום. אתה רעב, מאמי? למה, מה יש לאכול? הכנתי מוקפץ ברוטב סיני. מה קשור סיני עכשיו? סטייק אנטריקוט על מצה פירה, עם בזיליקום. מה קשור עכשיו פירה, נו, באמת? נו, אז מה בא לך לאכול, מאמי? לא יודע, תעשי איזה ארץ ישראלי, איזה חביתה, מקושקשת משהו. כמה זמן? כולה חביתה, מה קרה? סליחה, מאמי. מה אם איזה משהו לשתות? נו, בפוכן, מה איתו? יכולה לשבת. איך יש בשם? בטח לא זוכרת את אותו יום שלישי נחלת בנימין לא אשכח רצית לקנות שרשרת בדוכן שלי לראשונה פגשתי בך עיניים צבע תחלת סיפרת את במקור מהדרום עברת לגור בשנקין יש לך תואר במינהל ובלשון נכנסת לחיי חשפת את כל סודותיי כבר מאותו הערב ביקשת תפגוש את ההורים אז הלכתי חזרתי אחוז בשיגעון תופס רכבת נוסע דימונה לדרום מה את עושה לי בטח לא זוכרת את אותו יום שישי את הרסת מזוודה ואמרת מרגיש לך כאן אחרת ואת חוזרת לשכונה שבה גדל ואיך את לא מבינה הבאת אותי לפינה אין לי ברירה חתונה אני רציתי אולם בבת ים ואת רצית באר שבע כל כך רצית אז הלכתי חזרתי אחוז בשיגעון תופס רכבת נוסע דימונה לדרום אז הלכתי וחזרתי אחוז בשיגעון תופס רכבת גיא! וואו, איך נהדר. מה נראה לך שאתה ישן בשעה כזאת?
מה עם הכלים? אני כאן, אני כאן. שתפת? כביסה, תלית? בבקשה. מה? יואו, לא שמתי לב. וואו, אין לי כוח כבר.